מרוץ לכיבוש המצדה, מרוץ אקסטרים. כ-1,800 מטר, במגמת עלייה של כ-400 מטר, 750 מדרגות. הולך להיות אירוע מאוד מעניין, מאוד מאתגר. אני די פוחד מהרעיון הזה, האמת. אף פעם לא רצתי לגבהים כאלה, אף פעם לא התמודדתי עם זה. אני לא מבין מה אני עושה פה. מזג אוויר בעיר, 25 מעלות, אווירה טובה, רק עלייה מאוד גבוהה למעלה. אני אשמח גם לעמוד על הפודיום בסוף. בסוף כולם כדאי שילכו קדימה, אתם לא יגיעו היה די מתיש. אומרים דברים קשים עושים בקושי, וזה בהחלט היה קשה. אני שמח שבאתי, אמרתי שאני רוצה לסיים על הפודיום ועשיתי את זה. שברת את השיא של עצמך. עכשיו הדופק שלי הוא מצוין, זה לב שיודע לאהוב, ולא שיודע לחמם את הגוף. מחשבה שאפשר לרוץ ככה בקלות, זה מחשבה כנראה קצת שטותית. זה מהלך רציני ביותר, ראיתי פה עצנים אדירים שהגיעו תוך 10 דקות למעלה, אפילו פחות. זה הוכחה נוספת שרק באימון מנצחים. כמו שאנחנו עושים בכנסת, עכשיו אנחנו מתאמנים באופוזיציה. קיצור נחמן ראש הממשלה הבא. בואי נאחי ב-64, כל הכבוד. אני מוריד את הכובע, נחמן כל הכבוד. דרך לא קלה, אבל כבשנו את המצדה. אני חושב שאנחנו נקדים את הבחירות. קדימה מפסידים כל הזמן בכנסת, כל יום, כל שבוע. פעם אחת אפשר לתת להם לנצח, אבל אני מזמין אותם לקרב חוזר במרוץ עין גדי הבא. נהיה פה בכוחות מחודשים.